לילה טוב, אנחנו כאן, עוד רגע כל קורות היום, אבל לפני זה קריאה לשמירה על כללי הריחוק הפיזי ממישהו שמאוד מאוד רחוק מאיתנו. האייתולה עלי חמינאי, המנהיג האיראני, צייץ היום את התמונה שלו עם מסכה מעל האף כמובן, וכתב שהוא מקפיד לשבת בכל הישיבות במסכה, אבל רואה לא מעט פקידים ובעלי תפקידים אחרים שלא עושים את זה. לדברי חמינאי, כל מי שלא עוטה מסכה מייצר או מייצרת נורמה שהופכת התנהלות שלילית לחיובית, וזה משפיע על כולנו. או במילים אחרות, מה שהאייתולה מנסה לומר לנו, כולנו רקמה אנושית אחת. כן, גם ובעיקר במסכה. נצא לדרך שלנו. חדשות הלילה מתחילות. סין נדבקים יומי, כ-1,000 נדבקים ביממה, המספר הגבוה ביותר מאז פרץ הנגיף בישראל. יש מנטליות בארץ של קצת לעשות מה שבא לי, ויש אנשים שלא בא להם לעשות מסכה. באישור הכנסת, השב"כ יבצע איכון טלפוני לנדבקים. המשבר הכלכלי באוצר מתכננים קיצוצים במגזר הציבורי שיכללו הקפאות שכר וביטול תשלומי הבראה. המגזר הציבורי חייב לשאת בנטל ולתרום את תרומתו למאבק בקורונה. תוכנית הסיפוח, תאריך היעד הגיע ונתניהו לא הכריז על ריבונות. איך מתייחסים לסיפוח שלא היה בצד הפלסטיני? התוצאה שהיא ביבי במצוקה. מוזיקה בצל קורונה, הפינה הלילית מבתי האומנים, והלילה המוזיקה יוסי מזרחי. Right now, when you're not here, everything's a bit unclear. וגם מזל דוב. Poor thing's got a tub on its head. מה עלה בגורלו של דוב צעיר שראשו נתקע במיכל של פלסטיק. שוב שלום רב לכם ולכן, שיא ישראלי חדש נרשם היום, מעל 1,000 נדבקים ביממה. עוד מעט נגיע גם אליהם, אבל נתחיל עם אחת התוצאות של השיא הזה. חוק איכוני שב"כ אושר הערב סופית במליאת הכנסת. החוק שאושר יאפשר לשב"כ להפעיל את האמצעים למעקב אחרי אזרחים שבאו במגע עם חולה מאומת במשך 3 שבועות בלבד ותחת הגבלות. בינתיים הכנסת אמורה לקיים עוד דיונים כדי לגבש הצעת חוק נוספת שהיא תהיה פחות מצומצמת ויותר פולשנית. אין ויכוח, אדוני היושב ראש, שחלופה אזרחית לכלי הזה היא עדיפה ברמה העקרונית, אך על פי התרשמות הוועדה, אין עדיין חלופה אזרחית בשלה. אז לפי עדכון של משרד הבריאות מהדקות האחרונות, 868 נדבקו בנגיף מאז חצות, אבל הנתון החשוב הוא 1,013, וזה מספר הישראליות והישראלים שנדבקו בנגיף ביממה האחרונה. בנוסף, יש בישראל הלילה 8,483 חולים פעילים, מתוכם 57 במצב קשה ו-24 מונשמים. עד כה מתו כאן בישראל מהנגיף 322 נשים וגברים. השיא היומי במספר הנדבקים גם הוביל לכינוס חירום טלפוני של קבינט קורונה. השרים דנים גם בשעה זו בהגבלות אפשרויות נוספות שיוטלו על מספר ערים שמוגדרות אזורים אדומים. בין הערים האלה שנרשם בהן זינוק במספר הנדבקים נמצאות גם אשדוד, בני ברק, דימונה, לוד, רמלה ונהריה. באשדוד למשל הובחנו 305 נדבקים בשבעת הימים האחרונים. מי שנמצאת שם עכשיו היא הדס גרינברג, כתבנו. לילה טוב הדס. כן, שלום יאיר. אז בצל הדיבורים על סגר כאן, סגר באשדוד אולי בימים הקרובים, היום בשעות הערב שולח ראש עיריית אשדוד יחיאל לסרי מכתב למנכ״ל משרד הבריאות, בו הוא מבהיר לו שהוא מתנגד נחרצות להטלת סגר כאן בעיר על כמה רבעים. אנחנו מדברים על רבעים ג', ז' וח'. ומבחינת התחלואה שמדובר עליה כאן ביממה האחרונה, אז 51 חולי קורונה התווספו בעיר
ביממה הזו. ואם אנחנו מתייחסים סך הכל על חולי הקורונה בעיר, נכון להיום 417 חולי קורונה, מתוכם יאיר, תקשיב טוב, 305 חולים התווספו בשבעת הימים האחרונים. אז מגבירים כאן את האכיפה ומתכוונים להגביר את האכיפה גם בימים הקרובים. ואם נסתכל על היממה האחרונה, 66 דוחות חולקו כאן על אי עטיית מסכה ב-24 השעות האחרונות. יש כאן 150 עסקים בעיר, אנחנו כאן נמצאים במרכז אשדוד, שזכו לביקור של פקחים, והכל כלמון כמובן על מנת לצמצם כמה שניתן את התחלואה המאוד מאוד גבוהה בעיר. הדס גרינברג, תודה רבה על הדיווח הזה משם, תודה. ולצד התפשטות הנגיף ברחבי הארץ, שיעור הבדיקות שיוצאות חיוביות לקורונה בקהילות החרדיות כפול מבאוכלוסייה הכללית. דניאל אלעזר נמצא הלילה בבני ברק, שם הייתה התפרצות באחת הישיבות הגדולות והמוכרות בעיר. דניאל. כן יאיר, אז בבני ברק מבינים שאם קצב התחלואה כאן ימשיך להיות גבוה ולעלות, מאוד יכול להיות שבני ברק תחזור לסגר בדיוק כמו שקרה בהתחלה. 141 חולים נוספו כאן, הותרו כאן בימים האחרונים, שחלק לא מבוטל מהם קרוב ל-50, אנחנו אפילו אולי שומעים על 70. קורה ממש כאן מאחוריי בישיבה בית מתתיהו, שחלק גדול מתלמידי הישיבה נדבקו בנגיף. נכון לעכשיו עדיין יש כאן מעל ל-20 חולים שהמחורים אמורים להתפנות אולי כבר הלילה, אולי מחר, למלוניות שונות ברחבי העיר. ובעיקר מאוד חוששים כאן, כי כבר יש מעל 650 חולים בסך הכל בעיר, וכרגע גם העיניים שלהם נשואות אל המספרים, בתקווה שהם לא ימשיכו לעלות. דניאל עזר, כתבנו, תודה רבה, לילה טוב. ולא רק מספר הנדבקים עלה ברחבי הארץ, גם מספר הדוחות שניתנו על אי עטיית מסכה. אבל הכתב ענייני משטרה כאן, רועי ינובסקי, הביא הערב נתונים שמעלים שאלות לגבי השוויוניות שבאכיפה. מפילוח נתוני הדוחות מהשבוע האחרון, באופן יחסי לגודל האוכלוסייה בערים הגדולות, ירושלים מובילה עם 2,188 דוחות, בתל אביב חולקו 900 דוחות, בבאר שבע 157 ובבני ברק 118 בלבד. גם כשבוחנים את מספר הדוחות באופן יחסי לגודל האוכלוסייה, ירושלים מובילה עם כמעט 2.5 דוחות על אי עטיית מסכה לכל 1,000 תושבים, בבני ברק רק 0.6% לכל 1,000 תושבים. אבל לא רק בין הערים הגדולות יש הבדלים, אלא גם בין האזורים האדומים. בבקה אל גרבייה וברעת חולקו יותר מפי 2 דוחות מאשר באלעד ובבני ברק, גם מבחינה מספרית וגם באופן יחסי לגודל האוכלוסייה. אחת הסיבות האפשרויות לפערים האלה היא הבדלים בהיענות של התושבים להנחיות האלה, אבל ייתכן גם שתחנות המשטרה מיישמות באופן שונה את תקנות האכיפה המוגברת. המשטרה קראה לזה שונות בלתי מוסברת ובלתי תלויה בשוטרים. והנה מספר שכמעט לא השתנה היום, מספר המובטלים. הוא עומד הלילה על כ-850 אלף נשים וגברים, שזה אומר 21% אבטלה, וזה המון. ובזמן שנתניהו וגנץ ממשיכים לריב לגבי התקציב, אם הוא יהיה חד שנתי או דו שנתי, שר האוצר ישראל כץ כבר הבהיר, ככל שזה תלוי בו, המגזר הפרטי לא יהיה זה שיסבול בגלל המשבר. אנחנו לא ניתן ביד אחת וניקח ביד שנייה, לא תהיה העלאת מיסים בתקציב הזה. המגזר הציבורי חייב לשאת בנטל ולתרום את תרומתו למאבק בקורונה. ליאל קייזר, הכתבת הכלכלית כאן, סיפרה שבמשרד האוצר כבר גיבשו תוכנית קיצוצים נרחבת במגזר הציבורי, שתביא לחיסכון של 45 מיליארד שקלים בשלוש השנים הקרובות. איך זה יקרה? על ידי הפחתת שכר למשך שנתיים בהיקף של כ-7 מיליארד שקלים בשנה, וגם על ידי הקפאת שכר וביטול תשלומי הבראה וביגוד ומענקים והפחתה הדרגתית של הפרשות לקרן ההשתלמות גם למשך 3 שנים. שר האוצר נפגש הערב עם נציגי עובדי המדינה כדי לדון בפרטים האלה של התוכנית הזאת. העובדים מצידם הבהירו עוד לפני הפגישה שהסיכוי שהתוכנית הזאת תצא לפועל במתווה הזה שואף לאפס. התוכניות הדרקוניות האלה לא יעברו, סופן שהן עוברות מהעולם. היא סומך על הנהגת ההסתדרות ועלינו שאנחנו נבלום אותה.
עניין אחר, נתניהו הבטיח סיפוח ב-1 ביולי, אבל התאריך הזה עוד רגע עובר, וסיפוח לא בא. ראש הממשלה הסתפק בהודעה לקונית, ולפי הדיונים בנושא נמשכים, אבל הכתבת המדינית כאן גילי כהן סיפרה הערב בחדשות הערב שמועד לפגישה של הקבינט המדיני-ביטחוני בנושא הזה עדיין לא נקבע. מי שכן נפגשו היום הם קבוצת ישראלים שמתנגדים לסיפוח עם משה ליריחו. הסיפוח לא מעניין את הישראלים, אני אומר לך אדוני משה, זה לא בראש של הישראלים, זה בראש של בן אדם אחד, של ראש ממשלת ישראל. ועכשיו לזווית הפלסטינית של הסיפוח, הם הרי חלק בלתי נפרד ואף מסופח לסיפור הזה. שלום נורית יוחנן, כתבת התחום הפלסטינים שלנו. שלום, היה טוב. אחד ביולי, זה היה אמור להיות שיא המחאה ברשות הפלסטינית, אבל לא דמיינו שזה בדיוק. די רגוע. כלומר, די בשקט צריך כן. להגיד, מחאה מאוד מוגבלת, כמה אלפים בעזה, בגדה איפה שזה יותר קרוב, בין עשרות למאות של אנשים יצאו באמת למחות נגד הסיפוח, שבינתיים כרגע מתעכב, ועוד איזשהו אירוע קטן, מין אנטי סיפוח כזה, מפגש בין אנשי שמאל לפלסטינים, אבל באמת בסך הכל די שקט בשטח. למה? בגלל שבסופו של דבר לא הייתה הכרזה על סיפוח? אז זה חלק מהעניין. זה פשוט לא מעניין אותם. אבל זה גם, יש דברים אחרים שמעניינים אותם. בוא נגיד, זה ככה, זאת אומרת, גם המצב הכלכלי מדאיג מספיק את האנשים ומונע מהם קצת לצאת, כי מעדיפים, אתה יודע, לא לעשות בעיות ולקבל את אותו אישור עבודה, שהוא יכול לצאת לישראל. המשבר עם הרשות תורם לזה, לא כל כך רוצים לצאת להקשיב לקריאות של הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית גם לא משלמת את המשכורות בעת האחרונה, זה גם ככה פוגע באמון ומונע אנשים שעוד איכשהו ככה נאמנים לצאת, אבל באמת בסך הכל התוצאה היא שיש איזשהו קומפיין שלא ממש מתרומם. יש כמובן עוד סיבה שמטרידה את כל העולם, לא רק את הפלסטינים, אבל כמו כל העולם בעצם הקורונה מאוד מטרידה אותם, ויכול להיות שהתקהלויות זה בהחלט שיקול מבחינתם. בדיוק. אז הקורונה באמת הולכת ומתגברת, המספרים מכפילים את עצמם, ואפילו ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד שלם מתייחס לזה ומסביר, המחאה שלנו כרגע די שקטה בגלל הקורונה, הנה. Palestinians were very frustrated of this issue of annexation. They wanted to express their rejection. So there were rallies, demonstrations, and so on, which is about bringing people together. So we had sort of conflicting, really, situation. אז העניין הבריאותי בעצם גבר על העניין הלאומי במקרה הזה. נכון, ובאמת צריך להבין, בגל השני, מה שנקרא, של הקורונה בגדה, אנחנו רואים מספרים שלא ראינו בגל הראשון, זה פי שישה, פי שבעה, מה שראינו, גם מקרה מוות, רק חמישה בני אדם בחמשת הימים האחרונים, כולם מחברון, יותר מ-2,400 חולים, באמת. יש להם מספיק מכונות הנשמה? בדיוק, זה בדיוק אחת הנקודות המדאיגות, כיוון שבאמת יש כ-200 בערך על פי הערכות בגדה, וכבר משרד הבריאות הפלסטיני אומר, אין לנו מספיק. כרגע רוב המכונות פשוט תפוסות על ידי אנשים שאינם חולי קורונה, חולים במצבים אחרים, ואני רוצה להראות לך באמת דברים שאומר דובר משרד הבריאות על המצב. מוקבלון על מוקע חתיר, מוקבלון על קארתה صحيه بيئيه في فلسطين مقبلون على حالات اكثر واكثر ونحن نتوقع ان تكون هناك حالات اكثر في حالات خطره. נורית, האם ישראל צפויה לסייע לפלסטינים בכל מה שקשור למכונות הנשמה? זו שאלה טובה, כי באמת לפני, כשזה בגל הראשון היה שיתוף פעולה די חריג וגלוי באמת, באופן באמת, בצורה מאוד נדירה, בין הרשות הפלסטינית לבין ישראל, עכשיו זה מגיע אחרי ההכרזה על הסיפוח שהובילה לחוסר תאום, להפסקת הקשר למעשה בין ישראל לרשות הפלסטינית, ולכן אם הרשות תיקלע למשבר, זה יהיה גם דילמה מבחינתה. נורית יוחנן, כתבת התחום הפלסטינים שלנו, תודה רבה, לילה טוב. תודה. עכשיו, לעדכון שמעבירה אלינו כתבתנו יערה שפירה, משרד ראש הממשלה ומשרד הבריאות, עדכנו שוועדת השרים להכרזה על אזורים מוגבלים החליטה להגביל באשדוד מספר שכונות, ובהן שכונות ג', ז' וח', וגם בלוד, שכונת הרכבת, סניר ונווה שלום יהיו מוגבלות. ההכרזה על השכונות האלה, זה נכנס לתוקף בעצם ממחר ב-8 בבוקר ועד יום חמישי, שבוע בדיוק אחרי. הנה משהו שאולי מדגים את הטשטוש, טשטוש הגבולות בין קואליציה לאופוזיציה בכנסת הנוכחית. ממש תנסו להיות איתנו, אוקיי? חוק שקודם על ידי חלק מהאופוזיציה נתמך היום בידי חברי כנסת מהקואליציה, אבל הוא פעל על ידי התנגדות של חברים אחרים מהקואליציה שהודיעו מיד שהם יקדמו חוק בנושא פונדקאות אחר.
אחרי שהם כבר הפילו חוק הזה ממש לפני כמה דקות. כן, ברוכים הבאים לכנסת ה-23, השרים אמיר אוחנה ואיציק שמולי וחבר הכנסת איתן גינזבורג, כולם חברי הקהילה הגאה שמשתייכים לקואליציה, תמכו היום בהצעת חוק פונדקאות שהגיש חבר הכנסת עידן רול מיש עתיד. הצעה שלא עברה לנוכח התנגדות חברי הקואליציה האחרים. כתבתנו יערה שפירה סיפרה שיושב ראש הקואליציה מיקי זוהר נזף בשלושה, אבל ככל הנראה לא יוטלו עליהם סנקציות. סנקציות נגדם. שר המשפטים אבי ניסנקורן בכחול לבן הודיע שהוא יקדם חוק פונדקאות אחר עם התיקונים המתבקשים. עניין אחר, כמה זמן ישרתו חיילים שהתגייסו לצה"ל החל מהיום? תלוי את מי שעולים כמובן. על פי החוק שנכנס לתוקפו היום, השירות הסדיר לחיילים גברים קוצר בחודשיים לשנתיים וחצי. צה"ל התנגד לזה כבר כשהתיקון לחוק עבר מזמן ב-2016, והיה אמור להציג את העמדה הזאת לממשלה שהייתה אמורה להחליט אם לדחות את ביצוע החוק או לא לדחות אותו, אבל שלוש מערכות בחירות עשו את שלהן, הן דחקו את הנושא הזה הצידה. וכך כל מי שהתגייס היום חתם על המכתב הזה, נבקש להביא לידיעתך, כי קיימת אפשרות שלאחר גיוסך, החוק הזה יתוקן. ב-2015 נכנס לתוקף קיצור שירות החובה לגברים משלוש שנים לשנתיים ושמונה חודשים, והיום חלה הקיצור בחודשיים נוספים. זה קורה בעיקר בגלל לחץ של משרד האוצר, שהוא היה מעוניין בקיצור נוסף, כדי לחסוך למשק מיליארדי שקלים לטענתו. צה"ל כאמור מתנגד לדבר הזה, ולא רק הוא כנראה. איך מתקבלת החלטה כזו דרמטית? בלי דיון בממשלה, בלי דיון בקבינט, בלי דיון בוועדת חוץ וביטחון, בלי שממשלה שומעת את רמטכ"ל, מה עמדתו של רמטכ"ל? מה ההשלכות? הלילה בגיל 56 מת העיתונאי והפובליציסט יהודה נוריאל לאחר שנאבק במחלה קשה. נוריאל, יליד ירושלים, היה כותב ועורך בעיתון ירושלים, בעיתון מעריב ובמוספי שבעה ימים ושבעה לילות של ידיעות אחרונות. נוריאל גם ערך והגיש מספר תוכניות רדיו והשתתף בתוכניות טלוויזיה. הוא הרבה לעסוק בכתבות שלו במאבק המזרחי בישראל ודאג להשמיע את קולה של הפריפריה החברתית-גיאוגרפית. הלווייתו תתקיים מחר בשעה 12 בבית העלמין ירקון. שוב מחאות בהונג קונג. המעצר הזה ועוד יותר מ-200 מעצרים אחרים קרו שעות ספורות אחרי שחוק הביטחון הלאומי החדש נכנס שם לתוקף. החוק הזה נועד לכאורה למנוע התערבות זרה וטרור בהונג קונג. בפועל, החוק שקידם ואישר נשיא סין שי ג'ינפינג שולל סמכויות ממשל עצמאי באי הזה ויביא בעצם לסופה של האוטונומיה שם. האיש הזה למשל נעצר היום על ידי המשטרה המקומית בהונג קונג בגלל שהוא אחז בדגל שמביע תמיכה בעצמאות הונג קונג, והוא גם לבש חולצה עם הכיתוב שחררו את הונג קונג. לפי החוק החדש הוא עוד עלול להישלח למאסר עולם בגלל זה. Probably in the future we may never see a million people on the street again, not because we are satisfied with the government, but just because we are now living in fear. עכשיו למה שנראה כאחת מההשלכות החיוביות של מחאות ג'ורג' פלויד. בפעם הראשונה בהיסטוריה, מלך בלגי מכהן הביע אתמול חרטה על מה שנקרא זוועות קונגו ועל פשעי הממשל הבלגי ששלט במדינה עד לאמצע המאה הקודמת. זה קרה במסגרת מכתב רשמי ששלח פיליפ, מלך בלגיה, לנשיא הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו, לרגל חגיגות 60 שנות העצמאות של קונגו, של העם הקונגולזי, משלטון בלגיה. העצמאות הזו הגיעה אחרי 90 שנות שלטון בלגי במדינה האפריקנית. מי שהיה אחראי למה שנודע כזוועות קונגו היה מלך בלגיה, לאופולד השני, שפסלים רבים שלו הושחתו לאחרונה. הוא שלט בקונגו בין 1885 עד 1908 באמצעות חברה פרטית שהייתה אז בבעלותו. הוא נחשב לשליט קולוניאליסטי אכזרי ביותר ששלט במדינה האפריקנית. לפי הערכות, בתקופתו מתו בקונגו כ-10 מיליון בני אדם.
אחרי מחאה עולמית נגד שלטונו הברוטלי, ממשלת בלגיה רכשה אז את הבעלות על קונגו מידי לאופולד, והיא נהפכה בעצם לקולוניה בלגית. העבדות והעינויים וההרג אמנם פחתו משמעותית, אבל המלך פיליפ הביע חרטה במכתבו אתמול על הסבל ועל ההשפלה שגרמה ממשלת בלגיה לעם הקונגולזי גם בתקופה ההיא. Nous espérons en tout cas que ce pas important que le roi a fait sera suivi d'un travail important de décolonisation de l'histoire, de l'enseignement, mais aussi d'un travail sur de déconstruction du racisme dans les institutions ici en Belgique. נשאר בעניין של תרבויות והתנהגות של חברה, אבל משהו אחר לגמרי. הספרייה הלאומית פרסמה היום את הדוח השנתי לגבי הוצאת הספרים בישראל, ואפשר לנסות ללמוד ממנו לא מעט דברים שמעניינים על הרגלי הקריאה שלנו, וגם מה לא משתנה אצלנו. לילה טוב, בני ציפר, עורך מוסף התרבות והספרות בארץ, שלום לך. שלום שלום, ערב טוב. גם לך. אמנם ירידה מסוימת במספר הכותרים שפורסמו והוצאו לאור, אבל בצד שני אנחנו רואים בספרות המקור 500 ספרים יותר. זה די מדהים, כן. לא? מאות ספרים יותר. כן, בכלל, בשנה. נכון. אז קודם כל, אז הנתונים שקראתי אותם במלואם, אומרים המון דברים, כלומר הם אומרים המון דברים וגם כן. לא אומרים שום דבר, כי כל אחד יכול לפרש אותם איך שהוא רוצה. כן, כי באמנות כמו באמנות, אין דבר כזה שאין דבר כזה בין היתר. בדיוק, בדיוק. אז מה שקורה הוא זה שיש, אני חושב שהתופעה הבולטת פה, כן. שכמו שציינת, שהעלייה הגדולה בספרים מקוריים, בספרים בעברית מקור, mm-hmm. שיוצאים בארץ, נובעת פשוט מהשפע, מחברת השפע שאנחנו חיינו בה עד לרגע עד פריצת קורונה. הקורונה. כן. בדיוק. שאנשים היה להם כסף, משלהם, כסף פנוי, mm. רצו לכתוב את הזיכרונות שלהם, רצו לפרסם את הזיכרונות של הסבא שלהם, זיכרונות שואה של אימא שלהם. אז הם מימנו בעצם את ההוצאה, וזה מה שמסביר את הגידול. כן, זאת אומרת, המצב הוא גרוע בהוצאות הספרים. הוצאות הספרים באמת במשבר גדול, אבל מכיוון שהוצאות הספרים הגיעו למצב שהן אומרות לכותבים, אתם רוצים לפרסם, תנו לנו כסף כדי שאנחנו לא נפסיד. Mm-hmm. ואז אנשים יש להם כסף. אז הם מגשימים את החלום שלהם לפרסם ספר. אבל אנחנו רואים גם גידול די משמעותי בספרות ילדים ופנטזיה ומדע בדיוני. מה שאמרת זה מסביר גם את זה, או שאנשים אולי רוצים קצת לברוח מהמציאות? יש ביקוש לספרים מהסוג הזה. גם זה, יש. קודם כל יש תופעה כזאת שאנחנו לא נכנסנו, ישראל לא נכנסה עדיין לעולם לעולם הווירטואלי בספרים. כן. רוב האנשים קונים עדיין ספרים. Mm-hmm. אז ספרי ילדים על אחת כמה וכמה, ויש צימאון לקריאה. ישראל היא מדינה שאנשים תרבותיים קוראים בספרים. כן, איך אנחנו לעומת העולם? אגב, אם אתה כבר מעלה את הנקודה הזאת, האם אנחנו עדיין עם הספר מהבחינה הזאת של קוראים יותר מעמים אחרים? יש נטייה לחשוב שאנחנו במצב נורא. תמיד הרי מתלוננים על הכל. כאלה אנחנו, ויש נטייה לחשוב שאנחנו במצב קשה, אבל לא היא. אנחנו במצב לא רע בכלל, כי בארצות אחרות קוראים הרבה פחות. זה נראה לנו, כי אנחנו, כשאנחנו מבקרים בפריז או בלונדון או בניו יורק, כן. אנחנו רואים את החנויות הענקיות של הספרים, אבל אנחנו לא חושבים שכל האוכלוסייה הכפרית של אותם ארצות לא קוראת כל כך הרבה ספרים. ברור, אתה ידעת אגב שפורסמו בשנה שעברה 9 ספרים על מפלצות? מה זה אומר? תגיד, מה, המציאות לא מספיק מפחידה? לא, כנראה שלא. המציאות מפחידה, בנוסף לכל. בנוסף לכל מחפשים את הפנטזיה. מה הגישה שלך, מה דעתך האישית על ספרים דיגיטליים? אני למשל חייב לומר שבשנה האחרונה אני קורא רק ספרים בטאבלט. אתה קורא גם? אני אולי זה לא נעים להגיד את זה, כי אני עורך מוסף ספרותי, כן. וכביכול אני אמור להיות מיושן ושמרני ולקרוא ספרים בנייר, אבל אני מעדיף על 10 מונים את הספרים הדיגיטליים. לא חסר לך הריח של הנייר? כי הם לא תופסים מקום. בעברית אין לך הרבה ברירה, אתה בדרך כלל קורא את הספרים בנייר, כי אין לך.
אבל באנגלית וצרפתית אני קונה בדרך כלל את הספרים הדיגיטליים. זה אגב, זו אחת הסיבות לירידה הגדולה בספרי עיון שמופיעה גם נכון. בסטטיסטיקה הזאת. כן. כי אנשים יותר, כשהם רוצים עצות בעולם, על דברים שקורים בעולם, הם הולכים לאינטרנט. הם לא צריכים את הספרים יותר. בני ציפר, עורך מוסף התרבות והספרות בארץ, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב. נצא עכשיו לטבע. המשפחה הזאת, שימו לב, אם נוכל לראות, כן? לא? אוקיי, כן. המשפחה הזאת יצאה לדייג בסוף השבוע באגם ויסקונסין, והוא פגשה דג שמן במיוחד שנפל למלכודת. זה דוב צעיר שהכניס את הראש שלו למריחל הפלסטיק ולא הצליח להוציא אותו. הם הקיפו אותו, המשפחה הזאת עם הסירה, ונתנו לו יד. נשארים בתרבות עם הפינה הלילית שלנו מבתי האומנים, מוזיקה בצל קורונה, והלילה, הלילה נמצא איתנו המוזיקאי ואיש להקת הקולקטיב, המפיק והיוצר יוזי מזרחי. שלום, לילה טוב. אהלן, אהלן, לילה טוב. מה שלומך? מה שלומכם? פורסם שנינט חלתה בקורונה, איך אתם? נכון, אנחנו בסדר, תודה רבה, מרגישים מצוין. תגיד, איך עוברת התקופה הזאת באופן כללי, ההסתגרות, הכללים, הבית? איך זה עובר? עובר מעניין, אני מאמין שעל כולם, זה אנחנו חווים פה היסטוריה שקורית, מה שנקרא. יש שתי תשובות לשאלה הזאת, אני חושב שבמישור האישי קורים דברים מאוד מעניינים, יש המון יצירה, זמן להתכנס קצת פנימה, להיות עם המשפחה ו... כן, זה עוזר? להבין כל מיני תובנות. כן, זה עוזר, זה עוזר, זה לא קורה הרבה בקצב הקדחתני שהעולם המערבי קורה ב... בעשורים האחרונים. מצד שני, יש גם כמובן את האי-וודאות ואת החוסר בידיעה של איך ומתי נחזור, בייחוד כמוזיקאים. אתה יודע, כל ההופעות מתבטלות, טורים וכולי וכולי. אבל בסך הכל יש אומרים על ראש חיובים. אוקיי, זה חשוב מאוד. הפקת וניגנת לשורה ארוכה ומכובדת של אומנים, ולפני שנה התחלת בקריירת סולו, ואז באה הקורונה, זה מה שקרה? לא, הקורונה הגיעה קצת אחרי, אבל אני כבר בשנה האחרונה, כי אני בעצם שנתיים מאז המות של סבי, מאז מותו של סבי בעצם התחלתי להתעסק עם הנושא של להתחיל פרויקט משלי, שנולד בעצם מאוסף של קלטות שמצאתי אחרי שהוא נפטר, ולקחתי איתי מתל אביב ולוס אנג'לס, ושם בעצם התחלתי לגזור כל מיני חתיכות מהקלטות האלה ולבנות עליהם מוזיקה מקורית. ובשנה האחרונה באמת הרמתי הילוך עם הדבר הזה והתחלתי להופיע עם זה ולהוציא סינגלים. והקורונה, האמת שבדיוק אני הגעתי לארץ והקורונה פרצה כשהוצאתי את הסינגל הקודם שלי Rise Above בתחילת חודש מרץ. אבל שוב, ומאז פשוט אני כותב עוד ויוצר עוד. וזה טוב, אנחנו כמובן מחכים לראות ולשמוע מה יצרת. השיר שתבצע לנו הלילה, הכל יהיה בסדר, everything will be alright, יש בו משהו אופטימי. לגמרי, לגמרי. שוב רפרנס לסבא שלי שהיה בן אדם מאוד חיובי ומאוד אופטימי, ו... בדרך כלל שאל אותי אחרי שהייתי מספר לו מה עובר עליי כל השבוע, הוא אומר לי, תגיד, אתה מבסוט? אז בדרך כלל התשובה הייתה כן, והשתדלתי לקחת, השיר הזה הוא בא to cherish בעצם בדבר הזה. תודה רבה, תודה רבה שבאת אלינו הלילה הזה, והצלחה. והנה, everything will be alright. תודה. תודה רבה. I've been spending all my time solo. Come with me, take a photo. I've been bad for a while, but no more. I can hear the phones ringing now, they're calling. Cause I've been working all night till the morning. Now I'm ballin', cause I'm ballin'. Swear to God, I'm not falling. Tell me how I can go about my life. Every day feels a little bit more. Want you to feel so near. Everything
חשמל לנוח קצת, מכבים וחוסכים חשמל. איתכם, חברת החשמל. מדהאוס, סוויניון בלאן, הישר מניו זילנד. מדהאוס. תחזית עכשיו, חם. ובקצת יותר מילים, מחר יהיה חום כבד ועומסי חום, בשישי יהיה חם אפילו יותר, בשבת ובראשון תבוא ירידה יחסית במידות החום. התחזית בחסות. השמש יכולה להחליף את עבודת המייבש, תולים וחוסכים חשמל. איתכם, חברת החשמל. מדהאוס, סוויניון בלאן, הישר מניו זילנד. מדהאוס. סיימנו את חלקנו ביום שלכם. תודה רבה לטלי שמע על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. את התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב. מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, 24 שעות ביממה. נהיה כאן שוב מחר בסביבות 11 בלילה. אחרינו האמריקאים. לילה טוב ושקט.